וכשהיה השר מונטיפיורי בן 80, אז באו לביתו המלאכים הלבנים, עמדו על מיטתו וכך אמרו אליו, הקדוש ברוך הוא רוצה אותך אליו. וכך ענה השר מונטיפיורי בדיוק, סלחו לי רבותיי, אך באמת אני עסוק, כי יש הרבה צרות לאחינו בעולם. הנה פוגרום ברוסיה, איך לא אבוא אצלם, כי מי אם לא אני יעזור פה לכולם. והוא עלה למרכבה, ודיו לסוסים אמר, ופה מתן בסתר ושבה נדבה, פה צביתה בלחי או ליטוף של אהבה, ולכל היהודים שמחה וגאווה, וכל הכבוד לשר, וכל הכבוד לשר. וכשהיה השר מונטיפיורי בן 90, אמרו לו תעלה שם למעלה מבקשים. שאל אותם השר, תגידו איך אוכל, איך עלילת הדם בדמשק תבוטל. הלא צריך ללכת לפחה הנפסה, להגיד לו תתבייש, איך מרשים דבר כזה. ואם צריך לשים לו ביד איזה בקשיש, מן המתנה גדולה, אך שאיש בה לא ירגיש, אז מי אם לא אני לטורקי את זה יגיש. והוא עלה למרכבה, ודיו לסוסים אמר, ופה מתן בסתר שבה נדבה, פה צביתה בלחי או ליטוף של אהבה, ולכל היהודים שמחה וגאווה, וכל הכבוד לשר, וכל הכבוד לשר. וכשהיה השר מונטיפיורי בן 100, אמר מספיק לי די, הנשמה שלי שבעה. הלכו מיליונים לירות ופרנקים ובשליק, אבל ליהודים זה אף פעם לא מספיק. אמרו לו כבודו רק יבוא ויסתכל, צריך לבנות עוד חדר לקבר של רחל, להגביה את הכותל המערבי, לנווה שאננים יהודים יש להביא, ומי אם לא אתה יא מורי הלבבי. והוא עלה למרכבה, ודיו לסוסים אמר, ופה מתן בסתר שבה נדבה, פה צביתה בלחי או ליטוף של אהבה, ולכל היהודים שמחה וגאווה, וכל הכבוד לשר, וכל הכבוד לשר. וכשהיה השר בן 100 שנה, נשקוהו מלאכים בנשיקה האחרונה, וכך את העיניים עצם הוא בבוקשו, רק אבן ירושלמית מתחת לראשו. עטוף טלית של משי ונח בתוך ארון,
גמר השר משה את מסעו האחרון, אך יש עוד אנשים המוכנים להישבע, שלפעמים בלילה כשחושך בסביבה ראו את מונטיפיורי על יד המרכבה. והוא עלה למרכבה ודיו לסוסים אמר, ופה מתן בסתר ושמה נדבה, ופה צביתה בלחי או ליטוט של אהבה.